פה במקום הזה, פרופסור סידני לואו, עוד במכון לחקר הנגב לפני שהייתה אוניברסיטה, עבד כאן ופיתח את הטכנולוגיה להתפלת מים באוסמוזה הפוכה, שמשמשת היום כ-70% מהמים השפירים במדינת ישראל בטכנולוגיה של סידני לואו. ועכשיו בכל העולם משתמשים בטכנולוגיה, וזה המעבדה שלו פה אחריך מוזנחת כאן, המעבדה של פרופסור סידני לואו, שהלך לעולמו, אבל העסק הזה קיים וחייבים לשמר אותו כאתר מורשת. פה הכל צמח מכאן, מהנקודה הזאת. יש עדיין שני חוקרים באוניברסיטה, שניהם בגמלאות, שיכולים אולי לשחזר ויודעים כל מכשיר מי הוא מה הוא ומה למה הוא שימש. ואת זה לדעתי חייבים לעשות, לשחזר את זה ולפתוח את זה כאתר תיירות לכבוד מדינת ישראל, אוניברסיטת בן גוריון והעיר באר שבע. מפה זה יצא, חברים. לא יודעים את זה, שהבאתי את ראש העיר דנילוביץ' לבקר פה, בהתחלה הוא הזמין אותי בוא אליי, אמרתי לו לא, לא, תבוא אליי, ושהוא ראה מה שיש פה, הוא אומר לא ידעתי משי מה שיש פה, זה לא רק הוא, לרוב תושבי העיר בכלל אין להם מושג מה יש כאן או מה היה כאן.